אז איזה כיף זה כיפור, אבל כשאתה ילד, נכון? כי תמיד ישר אחרי המפסקת, אנחנו דופקים רייס לאופניים, כאילו אין השפעה של מטאבוליזם, אין, אני לא יכול לאכול מטוגן בשעה כזאת, זה עושה לי נפיחות בבטן. לא, לוקחים את האופניים, עולים לפסל האדום, נפגשים עם אלירן, אליאן, אלינור. כשהסתובבתי איתם קראו לי אלינוי. זה כיף כיפור, נכון? בדרך כלל בגיל 12-13, פתאום אתה מחליט שאתה בוגר מספיק כדי לצום, אבל בתכלס אתה לא. אני בגיל 12 החלטתי שזהו, אני צמה, ואז כזה הלכתי להסתובב עם ההורים שלי, והם כזה הלכו ברגל, ואני לקחתי את האופניים ודפקתי ספיד לפארק, רק כדי להגיע לפניהם ולשתות מהברזייה. אבל זה לא אותו דבר כאילו כשאנחנו לא בבית של ההורים. נגיד אצלי, אני גדלתי בבית מסורתי, שמים חשמל והכל. כאילו גם ממש אבא שלי ממש מחמיר, הוא שם סלוטייפ על המתגים. כדי זה משהו שהמציאו רק אצלי, עושים אצלכם? יש דבר כזה? כן, המחמירים. למה? כי תמיד בלילה, נכון, קמים לשירותים, עכשיו השאירו את האור דלוק, נכון? כי שירותים. ואז אני באה, ומתוך הרגל מדליקה, אבל מבינה שחיביתי. ואז אני מבינה שגיביתי, אז אני מדליקה, ואז אני מבינה שהדלקתי שחיביתי, ואז אני מוסיפה חטא על פשע, מדליקה, מחבר, מדליקה. בערך שעתיים מהצום הולך לי, רק